גבוי בידונים עדיין עם 11,000 ליברות לפחות מבחינתי, נשאיר את הפלפל עד הסוף. צפוני, אתם בפנים הפנה או שאתם עדיין מרחיבים? אנחנו טיפה עוד מרחיבים. 100%. אני טיפה אורפי אליך, אני מנסה לקחת יותר אופקי, אני לוקח 20 מעלות עצמן. טווח 60 מייל, מתחיל פולניה, 20 מעלות שמאלה, כיוון 233 נעשה אותו. כמובן מצב air to air ranging. אולי גובה 21, תשים לב, הם שגו עליך מגובה 30, יש להם יתרון בדיל, זה קצת. אמיר, תיכנס. קיבלנו. בכיוון. תישאר איתי, מגע עם אמיר, עדיין רחוקים. אמיר, תיעדוף פטרות גובה 33 בגימבל לכיווננו, בסדר? אנחנו נטפל ב-27. קיבלתי, 33. אתה 233 איתי, נכון? חיובי. קיבלתי. שים לב, עוד שנכנס פנים הפנה בר. מישהו לקח אותה? נראה טוב. פנים הפנה? עדיין לא, תמתין. קיבלתי. 9,000 ליברות, בואו נשחרר בידונים. שחררתי. 2 שחררתי. פנים הפנה. מרכזיים, אתם לוקחים את האלה על הקו? 32,000? חיובי, חיובי, תן לי גיבוי. תיקח כפתח גיבוי. לא, לא אתם, לא אתם. חיובי. F-18 לוקחים אותם. קיבלתי, אז אבל הם חמים עלינו, אתה רוצה שנמשיך עוד ימינה? בואו נמשיך עוד ימינה, נהיה פחות רלוונטיים. אוקיי. בר, תמשיך ישר. ננסה לבצע. אוקיי. אמיר גם כן, אני מעקף, בסדר? אוקיי, אני בגיבוי עליהם. 100%, חילוק מטרות בין בר אמיר. אמיר, יש לך מגמה קיימי? 25,000. הבנתי, אני סקר אותה 31. פוק 3, יורד דפנסיבי. על איזה גובה? רדו פנימה, רדו פנימה, הוא שיגר ל-31. 30. בר מגן. 24 יוצא, 22. טיים אפיל, מח 1.5, נכנס פנימה. אני מוכן לטיל, אולי שיגרו עלינו. 100%, איתי חם. בר קר. גובה 16, אמיר? נעלה עליי, אני טס צפון. 100%, אתה רשאי להגן, אני חם. ריקומית. בר ריקומנט. בר חוזר. בר גובה 6, מטרה נמוכה. נעתי 6. קיבלתי, אני מנסה ליצור מגע מקם. 100%. אוקיי, אני התחמקתי. איזה שעה שלך? לא משנה, תמשיך, היא קרה. אני רואה אותך, אני 180 אליך, אתה מצד שמאל שלי, עכשיו חלפת אותי. אני רואה שאתה... יש אחד מולך. שגרה עליי 12 מייל, אני מגן, תטפל ב-18 דיפנס. 15, סליחה. מנסה ליצור מגע. אוקיי, אני מגע. מבנה צפוני מטפלים ב-14,000. די נקי, חוזר פנימה. בואו נעשה להם פוש מדרום לצפון כולם. אמיר, ישר, ישר דרומה. יש לכם גובה 13-18 שעורף אחריכם, אני אנסה לשגר עליו יחסית מהחוק. דרומה? סליחה צפון, לא פה לדבר. צפונה ותבוא כאילו מימינם, אתה רוג'ר? רגע, במגע עם שלוש מטרות. בן זוג שלי נפל. יש פה מטרה גובה 10 הולכת קר. יש לי 16 בימין, 16 בימין, אני צריך עזרה. בשמאל שלי, סליחה, לזנב. שמאל, אני רואה אותו, אני מגיע. מיידי, מיידי, אני מוציא מנורים. כן. משוך לי אותו גבוה, ינד. שיגר עליי. שוגר. פוקס שלו עליו. קרר אותו ממני. אחוז. קיבלתי, אני מגיע. אני נקי, תאגף אותו, תמשיך. תחוף, תחוף אותו, אל תפרד. הוא קר.
בטוח, נראה אותו חמליים. אוקיי, אז תמשיך. קיבלתי. אמיר, אני נכ... אמיר, מה מצבך? אתה מטפל במרכזיים ליד הבולזי? כן, 21,000, אני חם עליו. מאה עונה, 100%, 100%. אנחנו מתחילים בפוש לכיוון צפון. תרומיים מדברים. פוקס של השאלה. שמאל גובה 14, שים לב. אמיר הולך גובה 19 במרכז. נעול עליו, עוד לא יורה. 6 מייל, טל ביצע. היא גובה 16 איתי? חיובי, חיובי, תסתכל בדאטה. אני רואה את העלייה. מי גובה 7? אני הולך על גובה 15 שיגר עליי משמאל. גובה 16 שיגר עליי מצפון. מי? אוקיי, אני בעיה, אני אמרת הרעש שלך איתי. תגיד לי אם יש תוצאה. קיבלתי, אני אשר אלפא. אני פה איתכם עוד בר ימין מכאן. חיכה רגע קרה. הגעתי לדרום, גובה 6, יש לי אחד. אני עליו. קיבלתי איתי. 100%. אני מגיע לך אמיר. מחכה לטווח. 9 מייל. פוקס 3. בר, אני ואתה פה אחד ליד השני. נכון? במקביל. אני במבנה איתך, פותח הגנתי. פותח הגנתי. מגיע לכם. 100%. הכל בסדר, אמיר אני מגיע לחכם, זוג מטוסים. אני גובה 9. על מי ביצעת? על איזה מטרה? תסתכל על הדאטה. על הכי דרומי, צפוני. בר לא לדבר על זה, גובה 7, בר חם עלינו. אני בעיה, אני גם נסה לזה. 100%. חוזר עליכם. יש לכם גובה 10? גובה 10? על הזנב שלנו, אוקיי. אמיר, טפל בו. אנחנו לא מתייחסים. אמיר, טפל בגובה. מנסה לנעול. איתי, לקח לי גובה... לקח לי שמאלני עליו. יש לי אותו? אני מחכה לטווח. 100%, תבצע. 12 מייל, עוד לא בטווח. מעולה, אני מפנה אותו אליך, לקחתי ימינה, בר ימינה לכיוון הבסיס שלנו. תפנה אותו לכיוון אמיר, יש לנו מטוס על הזנב. הוא יוצא. יוצא, 100%. אני הולך. אנחנו עוזרים לכם, אנחנו באנגייג' על המטרות הצפוניות, צפונים. יש מטרה גובה 6 ליד המבנה השני, אני הולך לשגר עליה. 100%. פוקס 3 עליה. אמיר, דבר לי שאתה מטפל, אני יכול לחזור שמאלה לעזור, לתת קייץ'. יש עוד מטוס כנראה, היה לו מזוהר. הוא בורח לי. מי רודף אחרי גובה 4 על הקו? אנחנו. אני. אוקיי. יאללה, בר, שלך על גובה 3, תרשה לבצע. אתה גבוה, שים לב, תיזהר. לעזור לוורש או לעזור לכם? לא, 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 אני... נפלתי. איבדתי אותו. קח אותו? קח אותו? ניצחתם, אדומים. כל הכבוד. ניצחון יפה מאוד. איך? קרה איזה משהו מאוד מוזר. רגע, לא, ערן עדיין באוויר, סליחה. יש עוד בר, אתה איתי? מגע גובה 4? לא, אין מטרות. קיבלתי, כן. גם לי נעלם, סגור ל... כולם נסגור ליבש, הספני בדלק, בואו נתפצל. בר, שצריך לומד? לדעתי שחד גובה נמוך מתחבא. הוא מתחבא כבר נמוך. אזור צפוני? בוא נתרחק מהרים, נעלה לגובה, אני פה איתו בפנים. הוא יצטרך לעשות פופ-אוט. אני טס ממש באמצע, אני חושב, איפה שוורש. אני במגע איתך, אמיר, כולנו במגע. תקשיב, הוא מתחבק בתוך הרים וירצה לעשות פופ-אפ על אחד מאיתנו. אני מציע בורג, נצא מהרים, נטפס לגובה ונתחיל לצוד אותו. הנה, הוא גובה 10. אוקיי, אני... כולם דרומה. קדימה, כולם עליו, כולם עליו. מגע, מגע גובה 10. אמיר, אתה ממש קרוב אליי, אתה יכול לצאת גובה 4, תתחיל לברוח, כל השאר, יאללה, נו בראש. פער, אני שמאלה, אתה ימינה, פולניה. קיבלתי, אני פותח ימינה. פותח פלפל מלא. דרומי, נכנסים למגע. 3 מטוסים. תיזהרו בשיגורים, תיזהרו בשיגורים. גובה 14. וואו, משנה גבהים מהר. זהר גובה 16, זהר. נזהרים שיגור. ורש. סילב, אמיר, אמיר, שירנתי לך אותו בדאטה. אמיר. חבר'ה, כל מי שלא... אוקיי, אני מגע, אני רוצה לשגר. לא חייב להיות. תצאו החוצה, תפנו מקום. אמיר, גובה 18 שלנו, תעופי שם, אני משגר. פוקס 2 עליו. פוקס 3 עליו. לא, תוצאה, תוצאה. ספלאש. יפה מאוד, יפה מאוד. כל הכבוד. רגע, בוא נראה אם יש פה, יהיה פה כחול על כחול. אדום על אדום. כן, בוא נראה. מה, אדום על אדום? מישהו עושה את זה בכוונה. בכוונה הוא עשה את זה? למה שיעשה דבר? הוא הוציא 3 טילים, לא יודע למה. כועס על מחש. מי, אני?
לא, בר. יאללה, אנחנו החוצה. כמעט פגע בחצה של בר. רוקנתי את כל הטילים על הגופה. שכחתי מהנתיקים. כן, אל תעשה כזה דבר, כי הטיל שלך חלף מטר מנתן. בסדר גמור.